מה הפעם? בוסמת. מה נראה לך? שפעת. אני כבר מאחרת לטקס הריגת פרוכת בהר חברון, ולא יכולתי להשאיר את האוצר הקטן שלי לבד בבית עם חום בלי אף אחד שידאג לה. אז זיווי. מה? לטיפולך המסור. רגע. אבל אורלי, אורלי, אבל מתי את חוזרת? צריכה משהו בוסמת? תהי, ברק. Come calling, lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone.